עזוב אותך, נו, מגזימים הרבנים עם ההלכות שלהם בשבת. תעשה מה שאתה יכול. שומע, לפעמים, אנשים חצופים. אני מדבר עם אנשים, לפעמים אני מדבר עם אנשים. אומר לו, תתחזק. לאט לאט, תעלה מעלה מעלה. פתאום בא איזה אח שלו, דוד שלו, איזה אחד. בלי כיפה, בלי כלום. תעשה מה שאתה יכול. עזוב מה שאומרים, תעשה מה שאתה יכול. אל תלחץ את עצמך, תעשה מה שאתה יכול. דע לך, השם מקבל הכל. האדמור מצוצ'יק הגיע. איזה צדיק, הוא הפוסק. תגיד לי, אבל, מה אתה מקשקש לו בשכל? אל תלחיץ את עצמך. אח שלי, בואי נה, אל תלחיץ את עצמך, אל תעבוד קשה. תשען עד 12, תעבוד חצי שעה, תביא 30 שקל הביתה, ותמות לאט לאט. תגיד לי, מה אתה מפגר? גם ככה אתה מדבר, תשמעו אנשים שמדברים על כסף פתאום. קח את עצמך לידיים. תשמע, אם לא תתעורר חבל לך על הזמן, אתה לא יהיה לך מה לאכול. איך אתה רוצה להתחתן ככה? אתה שומע אותו, אתה מתחזק. פשוט הבא שמול העד. תראה איזה חיזוקים. הוא מגיע לתורה. תלחץ את עצמך. מה שאתה עושה זה בסדר. תמיד השם מקבל הכל. יום אחד, אני קניתי בזמנו דירה, לפני 23 שנה, 24 שנה, קניתי אותה שהייתה עוד על הנייר. השטח שאני גר בו היום, הכל היה שם הפלטה של חול. הכל היה חול. אין כלום. הייתי בא מדי פעם לראות את ההתקדמות של הבנייה, אתם יודעים, התלהבות, לראות מה קורה. יום אחד אני מגיע אחרי שכבר הבניין בנוי, ולקחתי איתי איזה בחור אחד שהיה, מגיע אצלי לשיעורים, קראו לו אבי. אמרתי לו, בוא נעשה סיבוב לראות מה קורה. נסענו לשם. היו שם בדיוק בקטע שגמרו את הבניין, אז היה קטע שמרכיבים דלתות פלדלת. אני רואה פתאום איזה אחד יורד עם מכונית שהוא מרכיב דלתות פלדלת, פתאום הוא קולט את זה שבא איתי את אבי. אבי! משה! מומו! טיפופים על הגב, ריקודים, ואיפה אתה? ראיתי אתך שנים, כפר עליך, מה קורה? מה עניינים? מה פה? מה שם? שו, שוליים, כיף, כפליים, נע, נעליים, אתם יודעים, כל מיני בטבולי מוע. אמר לו, תגיד לי, אבי, מה אתה עושה היום? אומר לו, תשמע, אני עובד עירייה. וואלה, עובד 3 שעות בלילה, נהג מסעית, חבילה 12,000. אומר לו, זה צריך פרוטקציות להיכנס, תאמין לי, אני עולה. וכל היום אני פנוי וזה חבילת כסף. רבותיי, הייתם צריכים לראות את ההוא כמו האדמור, שככה. אבי, אבי, תתעורר! השתבח שמו לעד, אבל הוא בלי כיפה, איך אומר לו להתעורר? כאילו, מה, הוא מחזק אותו? אבי, תתעורר! אתה חייב להתעורר על החיים שלך! ואני מסתכל מהצד, והוא השתבח שמו לעד, ויפתח השם את פי האתון, לך תדע, אולי גם זה מחזיר בתשובה. אולי זה מחזיר בתשובה סמוי, בלי כיפה. אבי, תתעורר! תתעורר, מה להתעורר? אז אומר לו, מה להתעורר? אני איך, אני כולי איך. מה קרה לך? קח עוד עבודה גם ביום. תעשה כסף. אתה חייב! מה קרה לך? נכון שאתה מרוויח טוב, אבל אתה יכול יותר טוב! ולאט לאט תקנה עוד בית, תקנה! אני מסתכל עליו, הוא הביא לי עצבים עד פה. אני עושה לו, תגיד לי... הוא אומר לו, כן, זה הרב שלי. שלום. אומר לו, תגיד לי, אתה מניח תפילין? לא, לא. הוא חושב לי, אתה לא, לא, אז זה כאילו בכלל לא בשבילי. אמרתי לו, שבת? כאילו, איך העזת לשאול? שבת, אתה משוגע. אמרתי לו, אז מה אתה עושה? מה הוא עושה? דוש, מה הוא עושה? תקלח, מה הוא עושה? אמרתי לו, מה? מה איתך? מה, אתה יודע מי היה סבא שלי? מכירים את אלה? אתה יודע מי הייתה סבתא שלי? אמרתי לו, כן, גם סבתא שלי הייתה שרה אמנו. כן, אבל מה איתך? לא, סבא שלי היה צדיק גדול. אמרתי לו, אתה יודע, סבא של אבי היה עשיר גדול. אז מה אתה רוצה ממנו? אתה אומר לו תתחזק, תתעורר. סבא שלו היה עשיר. רק מה אתה מבין? שמי סבא שלו היה עשיר, זה לא יעזור לו כלום. יכול להיות אתם חורים בגרביים שסבא שלו היה עשיר. מה זה עוזר שסבא שלך היה צדיק ואתה אהבל? פתאום הוא עושה ככה. אבי, אני מאוד ממהר, יש לי פגישה, אני חייב לצאת. אמרתי לו, הבנתי אח שלי, הבנתי. יש לך פגישה. אתה פשוט לא מבין מה לדבר, אמרתי את זה.